فاغد هي فاغد. למה אני ילדה קטנה? איפה
איפה אני ילדה קטנה? מתי אני ילדה קטנה? איזה מין ילדה אני? גרב? לא! פיירת! גרב? לא! פיירת! גרב? לא! פיירת! גרב? לא! ורד התמלאה בדמעות, התחילה לבכות, וכשהיא התחילה לבכות, הכלבלב התחיל לבכות. הם הסתכלו לשמיים, הם שפכו דמעות כמיים. הוא וורד וורד והוא בכו ובכו עד שיבשו לה העיניים. והעולם המשיך להיות עגול, עגול, עגול.